אוקיי, אוקיי, share, אוקיי. אתה רוצה להתחיל מתחילת... אה, כן, בוא נתחיל. וזה מבחינת, זה הלכה שמבוססת על התורה שלנו. אחת ברכות פירות ד'. זה מבחינת קהל ברכת הנהנים, כי עיקר הברכה היא בשביל להעלות את הדבר לקשרו לנועם העליון. זה ידוע שצריך אדם לבלי לקבל הנאה ותענוג מגוף הדבר שאוכל ושותה, רק להעלות את התענוג והאהבה שנובש בזה הדבר, להעלותו לשורשו העליון שבקדושה. השורש שלו של כל האהבות התענוגים מבחינת נועם העליון שמשם משתלשלים משייכים כל נעימות הטעמים והתענוגים שיש בכל דבר, אז מה יפית ומה נעמת אהבה בתענוגים. שכל האהבות שמשים בכל התענוגים, כולם נמשכים בשורשם, עם נועם העליון מבחינת נועם העליון שמנת יסף, שמנת יפה טוב יפה מראה. וזה מה יפית ומה נעמת אהבה, שבשביל זה צריכים לברך את כל דבר שרוצה לנות ממנו. יפית זה נקרא יוסף, מה יפית. דברים שאתה אוהב, זה נמשך לנועם העליון שלך יוסף. וצריכים לברך על כל דבר שרוצה לנות ממנו. והברכה הוא מקשר ומלא הדבר הזה שעושה בפניו נועם העליון, כל הברכות מפני שפירות תשבחות השם יתברך, שמשבחים ומברכים השם יתברך שברא את הדבר הזה. ועל כן כל הברכות הן בבחינת נועם העליון, בבחינת קנאים נאווה תהילה, שזה וכתיב זמו לשמו קנאים, שזה בבחינת נעים זמורת ישראל, שמי שם רבנו ז"ל בסוף התורה. כל הברכות לבחינת זמירות ותהילות ושבחות השם יתברך, שעד איזה עיקר התקשרות לבחינת נועם העליון. כי אפשר לדבר גבורי דבר, 8 שקות במיליון לעשות השם, כדי דיבורי ברכות והודעות ותפילות ושירות וזמחות, שבחינת לבחינת נועם, מבחינת נעים זמורת ישראל. טוב, יש פה כמה כישורים שרמוס הנושא בתוך התורה. אנחנו לכבוד ולקראת יום כיפור, נצא להתייחס לדבר אחד. הדבר הוא כזה, שיש נעימות תחתונה, זה כמו נעימות למשל שנותן פה, שאדם נהנה מהאוכל, אדם נהנה מפירות. הפירות, יש להם שני דברים, יש להם גם יופי, פירות יש להם יופי. כל אחד יש את הצורה, את הצבע, ומזה נמשך שיש גם נעימות כשאוכלים פרי. פרי זה דבר נעים לאכול. עכשיו, פה רמנוסון כותב פה יסוד, שזה נמצא גם בתוך התורה, שהנועם יש לו נועם עליון, ויש נועם תחתון. והנועם התחתון הוא השתלשלות של הנועם העליון. עכשיו בתוך התורה, זה מבחינה של אהבת נשים, שזה נועם תחתון, שנמשך מנועם עליון. עכשיו, הרב נוסון מקשר פה, שדי זמירות ותפילות, זה הדרך שלנו, הוא מקשר מה שהרב כותב בסוף התורה, נעים זמירות ישראל, שבזמירות והשירות זה דרך שלנו לקשר עצמנו נועם העליון. עכשיו, בפשט הפשוט, הוא שעדי שאדם נהנה מהנועם התחתון, על די זה הוא יכול לקשר את עצמו לנועם העליון. זאת אומרת, אנחנו אנשים מגושמים. איך אנחנו מצליחים לקשר את עצמנו לנועם העליון? על ידי הנועם התחתון שזה העולם. הדוגמה שהרב אתה נותן, זה הנעימות שיש במאכלים. הרי בן אדם, עיקר מה שאדם אוכל, זה מה שטעים לו, מה שנעים לו. לכן יש בן אדם שאוכל דבר מסוים, והשני לא יכול לאכול את זה. אף על פי שמצד הגשמי של הרכב החומרים, יכול שזה יהיה לגוף שלו, לכוירן, יאכל, זה יפרנס אותו, ייתן לו, הגוף שלו יקבל דלק. למרות זה רואים שבן אדם, כל האוכל הוא תלוי בנעימות. אדם אוכל מה שטעים לו. אז כל המושג של אוכל זה נעימות. עכשיו, הדרך שלנו לקשר את עצמנו לנועם העליון, זה על ידי הנועם התחתון, ואז על ידי הנועם התחתון, תעורר איזו התקשרות לנועם העליון, ועל ידי שאנחנו מברכים, מתקשרים לנועם העליון.
אבל היסוד הוא שנתקשר לנועם העליון, זה על ידי הנועם התחתון, כי אנחנו אנשים מגושמים, וככה אנחנו יכולים להתקשר. זאת אומרת, זה כמו הקצה החוט שמשתלשל. ופה הרמב"ם אומר, זה באוכל, כיכר העניין של האוכל, שזה דבר טעים, אדם אוכל מה שטעים. עכשיו מגיע יום כיפור, וקורה דבר מעניין, אנחנו לא יכולים לאכול, אסור לנו לאכול. מצד שני, הרמב"ם אומר שעיקר ההתקשרות שלנו לנועם העליון זה רק על ידי שירות ותשבחות ותפילות. עכשיו ביום כיפור יש יותר תפילות מאשר כל השנה, אבל יש תפילות, מה שאין שום יום בשנה שכל כך הרבה תפילות. עיקר מה שאנחנו עולים עכשיו, כל העוונות של בן אדם, זה מצד שהוא נלכד בנועם התחתון, בתענוגות העולם הזה, והוא לא מצליח לקשר את הנעימות של העולם הזה לנועם העליון. מהנקודה הזאת זה השורש של כל העוונות של הבן אדם, השאדם נשקע ונמשך אחרי החובלים. אחיזת החובלים, מי שמסתכל בתורה אצלנו, שהחובלים לא מקושרים לנועם העליון, מזה נהיה מחבלים, נהיה חובלים. אז אחיזת החובלים ממש, שיהיו מחבלים, חובלים ממש, זה ההיפרדות מהנועם העליון. ההיפרדות מהנועם העליון זה שאדם לא מקשר את הנעימות והתענוגות העולם הזה לשם יתברך. מגיע יום כיפור שכפר על כל העוונות. ואז באה התורה ואומרת לנו, אתה אסור בתענוגות עד כדי כך שהתורה קוראת יום כיפור, ועיניתם את נפשותיכם. עכשיו, מה זה עינוי? הפך הנעימות. זאת אומרת, אחד המילים ההופכיות לנעימות, זה עינוי. עינוי ונועם, זה ההפך. עינוי זה שאדם עושה לעצמו דבר לא נעים. עכשיו, מה לא נעים שיש ביום כיפור? שאסור לנו ליהנות מנעימות העולם הזה. אסור באכילה, בשתייה, בסיכה, ברחיצה, בתשמיש המיטה, בנעליים, דברים שקוראים לאדם נעימות. ואנחנו שאלנו שאלה, הרי אין לנו דרך להתקשר לנועם העליון, אלא דרך הנועם התחתון. וכל העוונות זה שאדם לא מקשר את הנועם התחתון לנועם העליון. אם כן, שמגיע יום כיפור, ואנחנו אסורים בכל התעסקות בנעימות התחתונה, ואמרנו שאין לנו דרך להתקשר לנועם העליון, לדרך הנועם התחתון, אז איך לכפרת עוונות? הפוך, היה צריך לשלום ביום כיפור, קדושה כזאת גבוהה, שאנחנו נאכל ונשתה, והיא בכזאת נעימות, כמו שבס קודש כזה, של הכל עולה למעלה. אבל פה בא ההבדל בין שבת ליום כיפור. בשבת, אנחנו באמת, עיצומו של הקדושה של השבת, זה שהנועם התחתון מתקשר בנועם העליון. וכל התענוגות של המאכל, שותה, מתענג בשבת, זה נהפך להיות שירות למשפחות השם. ביום כיפור קורה דבר, זה קורה פעם בשנה. זה כתוב בקבלה, מה שאני אומר פה עכשיו, אנחנו אומרים את זה בלשונות של התורה שלנו. אנחנו עולים לנועם העליון, בלי הלבושים של הנועם התחתון. למה זה
למה זה עדיף, או למה פשוט לא לעשות את זה, למה זה צריך להיות ככה? עכשיו, שבת יוצא גם שבת יום כיפור, אז זה מעניין. הנועם התחתון הוא נמשך מהנועם העליון. חובלים, השורש שלהם זה בנימים, כמו שהאישה נבראה מהאיש. בנקודת הפירוד הזאת, שנבראה, שיש נועם ויש חובלים, זאת אומרת, הנועם התחתון, הוא ניקח חובלים בתיקונם. כשהחובלים מתוקנים, זה נקרא נועם תחתון. הפירוד הזה, אישה נבראה, ושיש פירוד, משם נקודת הבחירה, משם נקודת החטא. ביום כיפורים, החובלים, אז כולם התחתון חוזר למקור העליון שלו, וחוזר לתחילת ההוויה. זאת אומרת, זה הנועם העליון לפני שהוא משתלשל בכלל. אני אסביר קצת. הרי בן אדם שהוא מעונה, הוא אמור להיות עצוב, והנה, אנשים חזרו מאומן, לא אכלו יומיים, לא אכלו זה, בן אדם עצבני, בן אדם שבור. מגיע יום כיפור, היינו אמורים להיות לבושים שחורים, עצבים, אבל זה לא ככה. אנחנו מתלבשים בלבן, עושים סעודה מאוד גדולה לפני יום כיפור לכבוד החג, ושמחים מאוד בכל החג הזה, שמתכפר לנו עוונות. למה? כי העינוי של יום כיפור זה רק לנתק אותנו מהנועם התחתון לנועם העליון. עכשיו, ביום אחר, זה גורם לנו עינוי, זאת אומרת, אנחנו חושבים על הגוף, זה מעצבן אותנו, משגע אותנו. אבל ביום כיפור, העינוי הזה גורם לנו פשוט לא להתעסק, זה כמו לנתק אותנו, כמו ניתן לך דוגמה בשבת. יש אנשים שלא שומרים שבת, אז הם חושבים שבת זה העינוי של החיים, זה פשוט הגיהנום, העינוי האמיתי שיש. אדם לא יכול לעשות שום דבר. יושב את הידיים, את הרגליים, את המוח שלו, את הפה שלו, יכול לדבר. האדם יודע את שבת, הוא אומר, לא, ברוך השם, אנחנו משתחררים יום אחד מכל כבלי המלאכות האלה. על אותו רעיון זה בכיפור, כיפור זה לא מקום אחר קצת. בכיפור, זה נקרא שבת שבתון, אנחנו לא מרגישים את העינוי. כי אנחנו נכללים בנועם העליון, לכן אנחנו עוסקים בתפילות יותר משל כל השנה. כמו שאמרנו שהתפילות, זה ההתקשרות של הנועם העליון. זאת אומרת, יש איזה צדיק, אני לא זוכר מי זה, שפעם אמר איזה בור, זה נחמד לרעיון שאנחנו אומרים פה עכשיו. אני לא זוכר מי אמר. שלא תשעה באב ולא יום כיפור קשה לו הצום. הוא אומר למה? בתשעה באב מי יכול לאכול? או ביום כיפור מי צריך לאכול? זאת אומרת, ביום רגיל, אם בן אדם לא אוכל, אפילו שבן אדם, אפילו פתאום בסלו, אפילו שבן אדם אכל לפני שעה, עכשיו הוא יודע שאסור לאכול, הוא מתחיל להרגיש רעב, מתחיל לשגע אותו. במקרה הכי טוב היה נשאר במיטה מעונה, ממש כמו עינוי שעושים לו איזו חקירה, משהו, עד סוף החג. לא. אנחנו באים לבית כנסת, מתפללים, ויש פיוטים, כי ביום כיפור, העינוי, הכוונה, להחזיר אותנו לנועם העליון לפני נקודת ההתלבשות. זאת אומרת, אנחנו חוזרים לפני התהוות החטא. כי כל החטא שורשו זה מנקודת הבחירה שהאישה נבראה ויש פירוד בין החובלים לנעימים. חובלים זה כאן התחתון, הנעימים זה נועם העליון. אז ביום כיפור, הכפרת עוונות, כי אנחנו חוזרים למקום שלפני השתלשלות החטא. מזה נמשך את כפרת העוונות. זה כמו סרט, שאתה מחזיר אותו אחורה לפני שזה התחילה השתלשלות הדבר. הריסה בשאלה, איך אפשר לחזור בתשובה? סיפור כבר היה. מה, אפשר להחזיר את הגלגל אחורה? כן. ביום כיפור זה נקרא יום, שאנחנו עולים, הרב כותב בספר המידות, יום שגם שם בתשובה, זה מה למקום הזמן, זה יום שהוא מה למקום הזמן.
יום כיפור הוא בא למקום הזה, לכן הכהן גדול, ליום יחידי שהוא נכנס למקום שמה למקום בזמן, זה בקודש קודשים, שזה לפי חז"ל, זה היה מה למקום. קודש קודשים לא תפס מקום, הארון לא תפס מקום. ביום כיפור אנחנו עולים ממימד שמה למקום, אז על פירוש. הנועם, העינוי, הכוונה, כאילו אומרים לך, אל תתעסק עם הנועם התחתון בכלל, כי אני מעלה אותך למקום לפני שהיה בכלל מציאות של נועם תחתון. ומזה כפרת העוון. זאת אומרת, התשובה זה לשוב למקום של הנועם העליון לפני השתלשלות שלו. הוא לא מתלובש עכשיו, זה אנחנו כזה אומרים שאנחנו דומים למלאכים, זה לא מלובש בנועם תחתון, זה לא מלובש במאכלים, זה לא מלובש ביופי אנשים, זה לא מלובש בלהתקלח במים, כל ההתלבשות הזאת שיש בעולם הזה של מלא דברים נעימים, זה הדברים הכי נעימים, מים, זה נעים, אישה זה נעים, האוכל זה נעים. אנחנו עולים למקום שלפני ההשתלשלות, ומזה נהיה כפרת העוון. כביכול אנחנו מוחקים את הסרט. זאת אומרת, כמה שאדם יותר שמח ביום כיפור, הוא יותר מקיים את כוונת התורה להיות בעינוי. כי הכוונות בעינוי, הכוונה שאתה עולה למקום שזה בכלל לא לך קשה בכלל, שאתה לא אוכל. כמה שאדם יותר שמח שהוא מתפלל, שנמצא בכנסת, שהוא מתפלל, משבח את הקדוש ברוך הוא שעות על שעות. זו כוונת יום כיפור. יש איזה משהו שהאוילם אומרים, שבהתחלה קצת התקוממתי, אבל עכשיו אני רואה איזה יסוד, שאנשים בשנים האחרונות מברכים את השני שלך על צום קל. צום קל, התורה מה העינוי, אתה אומר צום קל. אבל כן, צום קל הכוונה, שאתה תעלה למקום, הנועם העליון, אז הנועם התחתון לא יתפוס אצלך מקום בכלל. עכשיו, הדבר הזה קורה, לפי לשון חז"ל, עיצומו של יום. זה קדושה עצמית, שאנחנו עולים פעם אחת בשנה למציאות שלפני ההתערבות המציאות. עכשיו, בשבת זה לא קורה, כי בשבת העולמות עולים למעלה. שזה נקרא שהנועם התחתון, תענוגות העולם הזה, מתקשרים לקדוש ברוך הוא, אדם אוכל בשבת, הוא שמח בשם. ביום כיפור זה לא שעולמות עולים למעלה, יש כמו כביש עוקף עולמות. זה לא שההשתלשלות חוזרת לשורתה, זה ביטול ההשתלשלות, כי בכל אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה. הבנתם את ההבדל בין שבת ויום כיפור? בשבת אנחנו לוקחים את התענוגות, ואנחנו מחזירים את זה לשורש העליון, לכן יש מצווה להתענג בשבת. זה נקרא שהכל התחתון עולה ונכלל בעליון. ביום כיפור זה לא שהתחתון עולה בעליון, התחתון מתבטל. אנחנו חוזרים לפני שיש תחתון בכלל. עכשיו, זה נקרא עיצומו של יום. אנחנו אמורים להתנהג כמו עיצומו של יום, הרי מה קורה? הזמני בשם קדושה. וההתנהגות שלנו היא לפי הקדושה של היום. בשבת יש קדושה להעלות את הנועם התחתון למיליון, לכן אנחנו קונים מעדנים, אוכלים אוכל. ביום כיפור אנחנו נוהגים כמו עיצומו של יום. והעיצומו של יום זה הדבר הזה, שאנחנו מבטלים את הנעימות התחתונה שלנו. בלי להרגיש בכלל צער, אלא אדרבה שמחה, עצומה ונוראה, שיש אופציה להתחיל את הסיפור מההתחלה. הרי כל המושג של תשובה היא, דבר שהוא לא הגיוני, כי אם כבר עשיתי דבר, אפשר להחזיר את הסרט אחורה.
ביום כיפור מתגלה הסוד שאפשר להחזיר את הסרט אחורה, ואפשר לחזור ולהתחיל מההתחלה, ומשם אדם מקבל כוח של תשובה. זאת אומרת, להאמין שיש תשובה, אנחנו מקבלים יום כיפור, אנחנו מקבלים דרך העינוי הזה, בשמחה שלנו, בתפילות. השמחה, ממש שמחה, זה יום טוב, מתלבשים יפה ושמחים. השמחה הזאת שיש אופציה שקדוש ברוך הוא ברא בבריאה, שאפשר להחזיר את הסיפור לתחילתו, זה שורש נקודת התשובה. זאת אומרת, אף על פי שבשבת זה גם תשובה וכולי, אבל האמונה שבכלל יש התכנות של תשובה, תשובה גמורה, יום כיפור זה נקרא תשובה מאהבה, שהכל יתהפך בך, הסיפור מתחיל מתחילתו ויכול להתהפך להיות סיפור יפה. זה מקבלים יום כיפור. מהעינוי הזה שאנחנו עושים יום כיפור, מהשמחה הזאת שיש לנו, משם אנחנו מקבלים אמונה בלב שיש דבר כזה תשובה. זמן המקום הזמן, יש דבר כזה. כפרה ביום כיפור, אדם עשה כל השנה או לא עשה, כן עשה. זה כפי אמונה נכון, עשיתי, אני מתחיל את הסיפור מתחילה ממש. וזה נקרא כפרת עוון. אנחנו עולים למקום שלפני תחילת הסיפור. יש שאלות? מה למעשה? למעשה לקיים את מצוות היום בשמחה עצומה. זה שאנחנו מתענים להכניס שמחה בדבר הזה. זה שאנחנו יושבים ומתענים ואנחנו יושבים ומתפללים ואומרים פיוטים, זאת שמחה בדבר הזה. עד שהעינוי לא יהיה קשה בכלל. ולשמוח מאוד בלב שקדוש ברוך הוא נתן לנו אופציה כזאת, יום כזה, שבו באמת אפשר להחזיר את הסיפור מההתחלה, לשמוח בזה. ההיתכנות של תשובה, אין שמחה יותר גדולה מזה. אנחנו כבר מקיימים את הדברים האלה, אבל איפה הלב? שהלב יהיה שמח, ממש שמח. זה הלב היסוד. ואנחנו חוזרים לנועם העליון לפני התלבשות בנועם התחתון. טוב, אני מברך את כולנו, גמר חתימה טובה. יש לי עוד שאלה. בבקשה. אנחנו רואים בתורה, אתה אומר שהנועם העליון זה יוסף, יעקב בא לפני יוסף. כן. אבל הנועם העליון זה השורש. כן, יוסף זה הפנימיות של יעקב. אז זאת אומרת, זה התגלות של הפנימיות. הפנימיות שלו. כי הנועם זה בהולדה. בשיעור בביתר, שאלו את זה. אוקיי. תבורכו, שיש שבת טובה ומצוקה, ואשכח זה שבת, זה גם שבת. אז יש איזה משהו מיוחד, זה גם שבת, זה גם שבת שבתון, גם שבת טובה, לא לשכוח את שבת, וגם יום כיפור שמח, כפשוטו, ושגם בפרט וגם בכלל נוכל לחזור ולהתחיל את הסיפור מחדש. זה המציאות. חז"ל אומרים שמי שלא מאמין שיום כיפור מכפר, אז לא מכפר לו. כי מי שלא מאמין ביום כיפור, הוא לא מאמין שיש תשובה. אם אדם לא מאמין שיש תשובה, אז הוא לא שם. להאמין בזה, להאמין בעיצומו של יום. שגמר חתימה טובה, שנה טובה ומתוקה. גמר חתימה טובה, שבת שלום. להתראות, תודה להתראות, רבה. להתראות.